בעבר הדרך היחידה לקבלת הפטר מחובות הייתה דרך הליך חדלות פירעון בבית משפט מחוזי. בשנת 2015 נחקק תיקון 47 לחוק ההוצאה לפועל במטרה לסייע לחייב שהוכרז כמוגבל באמצעים ולתת הפטר בדרך פשוטה יותר על ידי הגשת הבקשה בלשכת ההוצאה לפועל. אבל התיקון הזה כלל תנאי סף מחמירים שמנעו מחייבים רבים לגשת להליך ההפטר. בשנת 2018 התקבל תיקון 57 לחוק, אשר מגמיש את התנאים לקבלת ההפטר בהוצאה לפועל, ומאפשר לחייבים רבים נוספים להיכנס להליך ההפטר. עדיין מסלול ההפטר בהוצאה לפועל קובע תנאי סף מחמירים יותר לזכאות להפטר, מאלו של צו ההפטר מכוח פקודת פשיטת הרגל. אבל התוצאות של צו ההפטר שניתן מכוחו זהות לאלה של ההפטר שניתן מכוח פקודת פשיטת הרגל. אדם שהיווה נטל על החברה, משתקם, פועל למיצוי כושר ההסתכרות שלו ולומד התנהלות כלכלית נכונה וראויה. בין השאר, נוכח ההגבלות שחלות עליו כמוגבל באמצעים, ובהתאם להחלטות רשם ההוצאה לפועל במסגרת תהליך. על מנת לבחון את זכאותו של חייב למתן צו הפטר, יש לבחון האם הוא עומד בתנאים הנקובים בסעיף 69 לחוק ההוצאה לפועל, והאם לא מתקיים לגביו אחד מהסייגים למתן צו ההפטר, המפורטים בסעיף 69 לחוק. צריך לשים לב כי כמו בהליך פשיטת הרגל, הליך ההפטר בהוצאה לפועל מחייב קיום תום לב מלא מצד החייב, בבירור מלוא הנתונים המתייחסים הן לנכסיו והן ליכולת ההסתכרות הפוטנציאלית שלו, ללא גילוי וחשיפה מלאים של כל הנתונים הקשורים למצבו הכלכלי, ומסירת מידע מהימן ומלא בדבר מקורות הכנסתו והיקף נכסיו, לא יענה רשם ההוצאה לפועל לבקשת ההפטר.